תגידי, כמה קיבלת בסוף באנגלית? נראה לי 98. וואי, יפה. מה זה? טלפון. הלו? חדווה? היי. כן, מה? סיוון לא ישנה היום בבית? לא, הכל בסדר, היא ישנה אצלי. כן, אל תדאגי. טוב, הכל בסדר. ביי. מה? מי זאת? חדווה, אמא של סיוון, היא ממש דואגת לה. איפה היא? לא ישנה היום בבית, אני לא יודעת. מקווה שהכל בסדר איתה. סיוון, מה קורה? איפה את? כולם מחפשים אחריך כבר יומיים, השתגעת? תרגי, הייתי עם בני. הוא הביא לי חומר כל כך טוב. את חייבת לנסות. מה לנסות? הבטחת שלא תיגעי בזה, זה מסוכן. תרגי, זה שטויות, אל תאמיני, כל מה שמאכילים אותך זה בסדר גמור. מה, את תפוקה? אמא שלך כבר לא מבינה איפה את. המורה מחפשת אחרייך. תתאפסי על עצמך. תרגי, מה את צועקת עליי? זה שאת תינוקת ופחדנית, זה ממש לא אשמתי. מה קורה לך? אני בסך הכל דואגת לך. דואגת לי? לא מתוקה, את ממש לא דואגת לי. פשוט רואה שטוב לי סוף סוף, אז כואב לך, את קנאית. אני לא מאמינה שזאת את שמדברת אליי. אני בסך הכל רוצה את טובתך. היחיד שרוצה את טובתי זה בני, ואת פשוט קנאית ואת לא מודה בזה. יודעת מה? תעשי מה שבא לך. אני כבר רואה איך זה ייגמר, זה ייגמר רע. טוב, אמא, לכי. קנאית. קנאית, כן. אוי, בני, זה אתה. כן. איך הבלת אותי? מה העניינים? מה קורה? בסדר, תקשיבי, יש בעיות. מה זאת אומרת? יש יותר מדי כסף על הסמים בזמן האחרון, לא חושבת שמגיע לי איזושהי תמורה? תמורה? על מה אתה מדבר? אני צריך כסף, אני צריך אותו עד מחר. הסמים האלה לא גדלים על העצים, את יודעת. האמת היא שחלקם כן, אבל לצורך העניין... תקשיבי, צריך כסף ואני צריך אותו עד מחר. אל תשחקי איתי משחקים. מאיפה אני אביא לך כסף? לא אכפת לי, לא מעניין אותי, זה עסק שלך עכשיו. טוב, אני אנסה, אבל אני... לא, את לא מבינה. לא תנסי, את תביאי. אתה מאיים עליי? תקראי לזה איך שבא לך. מה את עושה פה? וואי רוני, אני ממש מצטערת, ממש לא התכוונתי לדבר עליך ככה, אני לא יודעת מה קורה לי. ממש תפקדתי את שלה. באמת שלא היו לי כוונות רעות. אני יודעת, אני ממש מצטערת. טוב, בסדר, נסוע. ממש התקעדת. טוב, אני תביא חיבוק. אבל מה קרה? את מתנהגת ממש מוזר. מה זה הסתבכתי בצרות, את לא מבינה בכלל. הוא עושה כסף, ואין לי איך להביא לו, והוא ממש מפחיד אותי. יכולתי לעזור לך. בעצם... תגידי, רוני, מה, את השתגעת? אני יודעת כמה זה חשוב לך, אני בחיים לא אקח את זה. לא, את יותר חשובה. קחי, תני לו את זה. תודה רוני, אני יודעת מה הייתי עושה בזה. תשמעי, אני יכול לוותר לך על הכסף. ידעתי שלא תעשה לי את זה. אבל יש לי תנאי. צריך לבוא היום בלילה הביתה ונדבר על הכל. בסדר, נגיע. חיכיתי לך. הנה אני. בואי, תעבירי אליך. תקשיבי, אני נתתי לך יותר מדי בזמן האחרון, ועכשיו את צריכה להחזיר לי. ויש לי כמה חברים שמאוד מאוד ישמחו להכיר אותך מקרוב. תגיד לי שזה לא מה שאני חושבת שזה? תגידי, מה את חושבת שאת עושה? מה? את היום ב-12 תהיי בזולה, ויש לי כמה חברים שמאוד מאוד ישמחו להעביר איתך את הלילה. בני, מה יש לך? מבינה? מובן לך? כן. כן? כן, כן. כשתגדלי ותהי לגברת
עם ניסיון שרחק בחיים. היש סיכוי שאותי את זוכרת? היו לנו זמנים יפים. אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי לי קצת זמן? עכשיו כשאת הרחק מכאן, עכשיו כשאת הרחק מכאן, נפרדנו בתקווה ששוב את חוזרת. חלפה שנה לא שמעתי ממך. ישר תמונה עם חיוך במסגרת. האם נשארתי גם אצלך? אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי לי קצת זמן? עכשיו כשאת הרחק מכאן, עכשיו כשאת הרחק מכאן, עכשיו כשאת הרחק מכאן, אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי קצת זמן? עכשיו כשאת הרחק מכאן, עכשיו כשאת הרחק מכאן.